והסיפור שלי מתחיל למעשה בגיל 7. קיבלתי מתנה, קיבלתי כדור, כדורסל, ליום הולדת. הכדור הזה ככה כמו מגנט אותי למגרש הכדורסל שהיה לא רחוק מהבית שלי, וככה בעצם מצאתי את עצמי בחוג כדורסל הראשונה בכיתה א', כך התחילה בעצם קריירת המשחק שלי. וכשסיימתי את כיתה ו' בגיל 12, לקחו את כל השחקנים הכי טובים מכל הקבוצות בליגה ששיחקתי בה, ושמו אותם בקבוצה אחת שקראו לה הפועל כפר בלום. ולמעשה כבר בגיל 12 התמודדתי פעם ראשונה עם הסיטואציה שאני צריך להתאים את עצמי לקבוצה. זאת אומרת, מי שחקן שהוא השחקן הכי טוב בקבוצה, השחקן שקולע את כל הנקודות וכולם ככה חברים שלו וכל זה, פתאום אני עוד שחקן אחד מבין לא מעט שחקנים טובים, אני לא הכוכב של הקבוצה, אבל אני גם לא אחד השחקנים החלשים בקבוצה. ופתאום כשאני מגיע לליגת הנערים, אני כבר ממש הופך להיות בקבוצת הנערים, חלק מקבוצת הנערים של הפועל גליל עליון, ופה העסק כבר מתחיל להיות הרבה יותר רציני, התחרות הופכת להיות הרבה יותר רצינית וקשה. לפתע פתאום, אני מוצא את עצמי בסיטואציה שאני אחד משני השחקנים הכי חלשים בקבוצה. וכל הסיטואציה הזאת הייתה מאוד מאוד קשה ומוזרה ומתסכלת. אם תשאלו אותי מה היה האירוע ששינה לי את החיים, אז אני אגלה לכם שהאירוע ששינה את החיים הייתה השיחה הזאת עם דיוויד, שיחה של אולי 20-25 דקות ששינו לי את החיים לנצח. תרשום כמה מטרות שאתה רוצה ותתחיל לעבוד בשביל המטרות האלה. ובאמת ישבתי ורשמתי 5 מטרות. במטרה החמישית, להגיע לשחק בנבחרת הבוגרים, בקבוצה הבוגרת של נבחרת ישראל. שוב אני מזכיר, מי שרושם את 5 מטרות האלה כרגע נמצא בקצה הספסל, נמצא בסיטואציה שאף אחד לא מאמין בו, לא החברים שלו, גם המשפחה שלו לא כל כך מאמינה בו. לקחתי עם עצמי את ההחלטה הזאת, נכנסתי למוד הזה של אמונה עצמית, שלמרות שאני עדיין מרגיש כמו איזה חטלטול קטן, אני רואה, אני מסתכל על המראה ואני רוצה לראות את הטיגריס הזה, ועם המוד, עם התחושה, עם התחושה הזאת אני רוצה לעבוד. כשישבתי עם דיוויד בגיל 17 ורשמתי את 5 המטרות האלה, לא רשמתי שאני אגיע להישג כזה גדול עם נבחרת ישראל, ולא רשמתי שאני אזכה עם הפועל ירושלים לנצח את ריאל מדריד בגמר גביע אירופה, ולא חלמתי ולא רשמתי שאני רוצה לנצח את מכבי תל אביב בגמר אליפות המדינה. הדברים האלה הם דברים שהגיעו אך ורק בזכות עבודה קשה, אמונה, וזה שהצלחתי לעמוד ביעדים שבגיל 17 אני הצבתי לעצמי. אל תיתנו לאף אחד אף פעם להגיד לכם שאתם לא יכולים.